משמעות יחסית בפני עצמה, יש את כל הפרספקטיבות. השאלה היא זה מה גורם לכך שאתה, שאתה נתקעת לפרספקטיבה מסוימת ואתה נצמד אליה. אז אני אתן לך את התשובה. בדיוק מאותו סיבה שאנשים תקועים בפרספקטיבה הפוכה. אנשים, רוב האנשים בעולם תקועים על הפרספקטיבה של הנפרדות כי מפחדים לאבד את הזהות העצמית שלהם. הוא אומר, אני מזה, כי אם לא, אני לא מרגיש שאני קיים. אצלכם זה הפוך. אתה מפחד להיות קיים. אתה אומר, אני מעדיף להישאר בחוץ. אז לא, מה, עכשיו אני אראה כמה רובי? זה, בחוץ. בוא תשחק לו, אולי יפגעו בי בחוץ. אתה פשוט נאחז בהיפוך. הייתה את הדוגמה שלי. אבל זה די נאחזות. מה אתה אומר? אבל מה שהבנתי היום, שכאילו, נשארתי כל הזמן באמצע הזה, כי פחדתי להרגיש שהרגש עצמו יבלע אותי. יבלע אותי ויעלים אותי. הבנתי שזה כאילו, אני לא נותן לעצמי להרגיש שאני פחד להיעלם. פחד ממש להיעלם. זה בעצם אותו פחד שלו, נביא לי בכל. עכשיו תסתכל, תראה, בעיקרון, תראה, אני יכולתי להגיד לך שתי תשובות אפשריות. יכולתי להגיד לך, תקשיב, בוא נעשה לך סדנה של שטיפת מוח שתשכנע אותך שהדברים בעולם משנים. שתשכנע אותך שלהיות לבד זה יותר טוב מאשר, יותר, שלהיות עם מישהי זה יותר טוב מאשר, שלהיות עם מישהי זה יותר טוב מאשר לבד, עוד דעות היפוך, ואז לפחות יתרגש ממשהו. לפחות זה ירגש לך. אבל למה אני לא עושה את זה? כי אני יודע מה יקרה. אתה תשתכנע שביחד זה טוב, ואז אתה תחטוף את המכה אחר כך, כי יש לזה עלות, ואז אתה קצת ברחת החוצה ותגיד, תקשיב, לא יעזור לך, אני כבר... כי בתת מודע שלך, זה תהליך בתת מודע. אני רוצה להגיד משהו, אני כן מסוגל כנראה להיות עם אישי. אבל עד עוצמה רגשית מסוימת. אבל זה לא יהיה משהו שבאמת מגיע עד עד לשורש של הנקרא לנפרדות. עד האחד לפני האחרון. כן. בוא נגיד, בוא נחדד את זה. רגע, שנייה, תקשיבו את ההיפוך, תקשיבו. בוא נגיד שיש לנו שני קונטרסטים, יש לנו אהבה להכל, ויש לנו אהבה למישהו, בסדר? עכשיו, זה היפוכים, כי או שאני אוהב את הכל, או שאני אוהב אותה, אוקיי? עכשיו, תקשיב. בוא נראה איך אפשר, מה אפשר להרכיב מהם. אני אוהב אותה שבגללה אני אוהב את הכל. אתה מבין? זה עכשיו. ואז שאתה אוהב את הכל, אתה כבר לא אוהב רק אותה. כאילו בוא נגיד, אתה יכול לאהוב את הכל, וקצת לצאת החוצה טוב, ואותה אני אוהב קצת יותר. אבל מה שאתה לא יכול, אתה לא יכול להגיד אני שונא את הכל, ואני אוהב רק אותה, ועכשיו אני אוהב אותה יותר, ואז אני אוהב את העולם כי היא פה. עד שתגיע למצב, עד שדרך הנפרדות, אני כל כך שמח שהיא פה, עד כדי כך, שאני כבר אוהב את הכל, ואז אני כבר לא אוהב רק אותה. כאילו, אתה לא יכול לחוות עוצמות של, אתה לא יכול לחוות עוצמות של אהבה על משהו מצומצם. כי יש לזה עלויות, בעיקרון. ולכן, הדרך שלך, עכשיו, עובדתית, כל קווי החשיבה כבר נמצאים בתוך החדיך, גם מה שאני אומר לך, זה גם רלוונטי אליה. נגיד, למה היא לא יושבת לעשות מה שהיא רוצה לעשות? כי מעדיפה להישאר בניטרלי. זה אצל כולם זה אותו דבר, בסופו של דבר, אוקיי? רק שהיא יותר בניטרלי, לכן יותר קשה לה לעשות. אני אגיד לך מה אני חשבתי, תגיד לי מה דעתך על זה. מאחר אני גם עוסק בטנטרה, אז חשבתי שאם אני אוהב מישהי, זה יהיה רק דרך טנטרה. זאת אומרת, שאני בעצם מתחבר אליה. בוא נעשה את ההיפוך. איך אתה יכול להגיע למצב שתאהב מישהי כמו שהוא אהב מישהי של שום? קח את ההיפוך, תקשיב. ההשלמה שלך זה ההיפוך שלך. צא מהקבוע, לך להיפוך. אתה רואה אותם, איך הם אוהבים? כדי להיות שלם, אתה חייב להיות הכל. גם זה וגם זה. אתה יכול להיות גם זה. עוד פעם ברחת לדעת, אני רוצה להיות כזה. אתה רואה את המשוגע הוא שמה? ככה אני רוצה את זה. כמו שהילד אוהב את הגוגויים, אני רוצה לאהוב גוגויים כמו שהילד אוהב את הגוגויים. אני לא הצלחתי להיות כזה. יפה. זה אומר שדרך אחת לא רוצה להגיע לזה. לא, אבל אז עוד פעם זה מוגבל. אבל אז זה מוגבל, לא. כי זה עוד פעם דרך טנטרה. זה לא החייתי, זה לא השיגעון, זה לא הטירוף, זה לא השיגעון, בסדר? הוא רוצה לחוות את כל העניין. עד הסוף. כמעט עד הסוף. כן, למה לא עד הסוף? עד הסוף, אז לעשות עוד פעם התחלה. אוקיי, עכשיו תקשיב, כרגע מה שאני מנסה להגיד לך, זה כזה דבר. הסיבה עובדתית כרגע, בתוכך יש שלוש נקודות מבט. יש לא יודע, יש חושב שלא משנה, יש חושב שמשנה.
הסיבה שאתה כרגע נמצא, ועוד פעם, ויכול להיות שאין לזה פתרון וכו' וכו'. עכשיו, הסיבה שאתה נמצא יותר בלא משנה, זה בגלל שאתה מפחד, בתוכך יש פחד עמוק להיפגע במשנה. זאת אומרת... המשנה הכללי, לא דווקא המשנה רק של... אתה, בפשיטות. אתה, כשאתה נמצא במקום של אני בסרט, אתה מרגיש די בטוח. אתה אומר, בסדר, לא זה, לא זה. עכשיו, אם אתה, עכשיו, אצלך בחוויה שלך, אם אתה מדמיין את עצמך מתאהב, אתה כבר מדמיין את האכזבה של אחר כך, ואחר כך בטוח תהיה אכזבה, כי אתה בכל מקרה צריך להיפרד בשלב כלשהו, מוקדם או מאוחר. זאת אומרת, אז למה לי להיכנס לזה? בראש, בכל מקרה בסוף צריך למות, מראש, בוא נשאר, בוא נשמור פרופיל נמוך. אוקיי? ככה זה עובד, בכל מקרה בסוף צריך להיפרד. אז למה לחכות? מה עכשיו? אני אומר עכשיו, בסוף בכל מקרה ייקחו אותי, למה להתאמץ? עכשיו, אבל זה בעצם אומר, אם אתה... וזה לא מורכב כל כך, אתה רק צריך להבין מה אני אומר. זה אומר שאתה לא באמת באחדות. מה זאת אומרת לא באמת באחדות? כי אתה יותר מבין שזה לא משנה. אבל החוויה הדומיננטית שלך, שמשאירה אותך בלא משנה, היא בגלל שאתה חווה שזה מאוד משנה אם אני נמצא בלא משנה או אם אני נמצא במשנה. אם אתה תשתכנע שזה לא משנה אם אני אומר שזה משנה או לא משנה, ולא שאתה בנה טוב, אני אעשה טובה, אני אגיד שזה לא. כמו שאתה חושב שזה לא משנה, ככה תחשוב שזה משנה. ואם אתה תשתכנע שזה לא משנה אם אני ממש אוהב וסובל ונהנה, או ממש לא משנה, אז יהיה לך את כל הטווח. אוקיי, הבנתי. מה הבנת? הבנתי שצריך לעבוד על עצמי, לפתח את ההבנה שהתובנה שנמצא בה לא משנה. רגע, אתה עכשיו מסביר מה צריך לעשות. קודם כל תסביר, נתח את המצב הקיים. קודם כל בוא נביא את המצב הקיים שאני כנראה יותר בה לא משנה. זו עובדתית. כן. אוקיי. בגלל שאני נניח מפחד להיות בתוך המשנה, שאני יודע שהוא בעצם זמני ולא משנה. נאמר ככה. ולמה אתה מפחד? כי אתה לא רוצה להיפגע שם. נכון. לא רוצה להיפגע פירושו, חושב שזה משנה. יכול להיות דרך אגב שזה הטריגר, אבל ברגע שאני כבר בלא משנה, זה כבר אני... זה לא בלב שלם, אבל זה לא בלב שלם. לב שלם פירושו שאין לך גם רצון. כי אתה עדיין כן רוצה. ואתה גם מחויב לרצות, כי יש גם את זה. אתה לא יכול להתכחש לחלק בתוכך. אתה לא יכול להתכחש, אתה בנדה מסך את רוצה. אם אני רוצה להחזיק את כל הספקטרום, שגם הלא משנה וגם המשנה, אז בעצם אני צריך למצוא איזשהו סיפור. רגע, רגע, ומה קושר אותך לחוויה של שום דבר לא משנה לי? איזה עזיקים קושרים אותך? לא, זהר, אל תגיד שמשנה. אל תגיד שמשנה. מה גורם לך לזה? מה מאיים עליך ומקבע אותך בלא משנה הזה? זה שאתה חושב שיש משהו שהוא מאוד משנה. כן, נכון. שמה אתה חושב? אז תסביר את זה. אני כאילו רוצה שבעין שלך תראה, הנה, זה שאני חושב שזה משנה, זה מה שגורם לי להגיד שזה לא משנה. גם יש לי פשוט להגיד שאם נשארים על... שכחתי אחר כך. אז יפה, תגיד אותה. למה, מותר. אני רוצה שתראה את המקום בתוכך שמגביל אותך. שההיפוך שלו ישחרר אותך. ודרך אגב, אם ישחרר אותך, אז אתה פחות תהנה מזה שלא משנה לך. אם אני באמת, זאת ההבנה והתחושה שרק להיות באחדות זה משמעותי. זה בעצם הדבר שמגביל אותי. למה זה כן? מה? למה זה כן בשאר הדברים לא? לא, אני מדבר על זה. כי הוא לא מצליח לחוות את זה. רק באחדות זה משמעותי. מה משמעותי בזה? לא, שהוא מתכוון משמעותי, הוא מתכוון למשהו, הוא מתכוון להגיד, זה הדבר הכי כדאי. הכי אמיתי, תרצה, הכי... הכי נוח, הכי נוח להיות בו, החוויה שהכי נוח להיות בו, לא דווקא משמעותי, לא שהוא חושב שזה משמעותי. אני אומר להגיד, זה המצב האידיאלי. אם אני אחשוב שנפרדות... כמו שרוב המורים הרוחניים בעולם מלמדים. אם אני אחשוב שהפרדות... לא, רובם מלמדים את זה ורובם גם שואפים לזה, כי אלה זה. שמה, שמה, אם? אם אני אחשוב שנפרדות היא קודם כל אינסופית, בלתי מוגבלת, אז יכול להיות שאני אשנה את ה... מה זאת אומרת, נפרדות יהיה סופית בלתי מוגבלת? גם אתה, גם... מה זאת אומרת אם תחשוב? יש עלויות לנפרדות. יש עלויות. לחיות בנפרדות יש לזה עלויות.
רוב האנשים חיים בנפרדות, ולכן הם בטוחים שהשלמות, ההערה שאת רצית אותה, את שומעת? רוב האנשים בטוחים שההערה זה להגיע לאחדות, למקום שזה אחד, שאני לא מזדהה. זה מה שרוב האנשים בטוחים, וזה מה שרוב המורים מלמדים, וזה מה שרוב המורים טוענים שהם הגיעו. וזה בסופו של דבר, הנה הוא כבר הגיע לזה, והוא מספר לך, אפילו בלי להתאמץ, הוא מספר לך איך יסרון. לא, אנחנו לא מדברים עלייך. את משלמת. עליי, עליי, עליי. עליו. לא, זה באמת לא משנה. לא משנה, לא משנה. עצם זה שמשכת לצד אחד, זה אומר שאת לא בצד השני, את לא מבינה את זה. לא משנה לאיזה צד משכת. עצם זה שאמרת, אני בחצי שנה האחרונה מתרגלת משהו, פירושה אני בורחת מההיפוך שלו. לא, שכחי, הוא כלום, הוא סתם. את, ביחס לעצמך, זה שאת מנסה להגיע ימינה, זה אומר שאת בורחת שמאלה. זה ברור לך? עצם זה שאת אומרת, אני מתרגלת להגיע למצב מסוים, פירושה אני מנסה ללכת להתרחק מהצד השני. דיינו, כשאני אגיע לשם יהיה חסר לצד השני. עכשיו, אתם סיפרו לך שלא יהיה חסר, אני מגלה לך שיהיה חסר. הנה, אני אומר לך, אני צעדתי בדרך שלך עד סופה, וגיליתי שחסר. תראי לי מישהו שאמר, צעדתי עד סופה. אני אומר לך, הנה, צעדתי עד סופה, ראיתי שחסר, אבל צעדתי עוד צעד אחד קדימה, שאני אמיר לך את הדרך. לא, חשבתי על זה, גם עצם זה שאתה מביא בין מורה רוחני למישהו אחר, וגם עצמו. עצם זה שאתה מספיק טיפש לחשוב שהוא יותר חכם מהאוק, שאתה יודע שאתה לא מבין, זה בכלל עוולה. הרי אתה יודע שאתה לא מבין, אז איך החלטת שהוא יותר חכם מאוד? הרי אתה יודע שאתה עיוור, אז איך החלטת שהוא רואה והוא לא רואה? אתה יודע, זה נשמע לי שהוא רואה מה שהוא מדבר. איך אתה יודע? הרי אתה עצמך יודע שאתה עיוור, אז אם אתה יודע שאתה עיוור ואתה משוכנע שאתה עיוור, איך אתה חושב שהוא רואה יותר ממנו? הרי אתה לא יודע מי רואה. לא, אבל אתה יודע, הוא מספר לי סיפור יותר מעניין. אבל אולי אם מישהו שרואה מספר בדיוק את הסיפור ההפוך, מה אתה יודע? לא מספיק גאה בשביל להיות ענב. נניח. אוקיי, תמשיך. אני צריך להרגיש בעצם, כזה בחיים האלו, עלי אדמה, בנפרדות, אני צריך להרגיש שזה מאוד משמעותי. אבל איך תרגיש? עכשיו, איך תרגיש זה לא בעיה? אני מסביר לך פעם, איך תרגיש שזה משמעותי זה לא בעיה? למה זה לא בעיה? כי כבר בתוכך יש מספיק מחשבות שיכולות טיק טק, אתה יכול להשתכנע שזה משמעותי. יש מספיק אנשים סביבך ששכנעו אותך שמה שקורה פה זה משמעותי. השאלה היא זה איך אתה גוזר את החבל שמחבר אותך ללא משמעותי, זאת השאלה. והתשובה לזה... יכול להיות מחובר גם וגם? מה? יכול להיות גם בלא משמעותי. אין בעיה, אין בעיה, איך אתה מעריך את החבל? אתה יכול, רק איך מפה... לא, הוא מפחד... אתה מפחד לשחרר, שמת לזה. זה מה שאתה רגע. הוא מפחד, הוא צריך לשחרר את זה, לקרוא את חבל. לא, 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 אל תשחרר. תשאר שם, רק תרוץ טיפה יותר פנימה. בסדר, במידי פעם תחזור לנוח, אבל תרוץ יותר פנימה. אני אומר לך, עכשיו תסביר מה שאני אומר. באישה הבאה אני אתחיל לתרגל את זה. אה? באישה הבאה אני אתחיל לתרגל את זה. לא, זה לא באישה הבאה, אני מסביר לך, זה משהו בתוכך. בתוכך יש פחד להיפגע. זה לא קשור באישה הבאה. פחד מכאב בעצם. פחד מכאב, פחד מסבל. לך בראש סגור על זה שסבל זה רע, אוקיי? והסבל הוא כל כך רע, ושתפו לך את המוח שהוא רע, וביוגה, בבודהיזם, האמת הנאצלה הראשונה, תדע לך שסבל זה רע, ואפילו הוא אפילו לא אמר שסבל זה רע, זה שהוא רע זה ברור. רק תדע לך שפה סובלים, אם תרצה, אני אדרך לך. אפילו לא הטיל ספק.